רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? כן, כן? כן, כן. רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? כן, כן, כן? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? כן? שם מטוס? איפה פה? מה, יאללה לך עבורת? רוצה עוד פעם? פה, למעלה. רוצה עוד פעם? כן, כן? רוצה עוד פעם? טוב, רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? לא בא לך? רוצה עוד פעם? שקט, רגע. נגמר. עוד פעם? כן, כן? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? רוצה עוד פעם? לא. אוקיי.